ערב טוב. היום בת הזוג שלי ואני נפרדנו לאחר שנתיים וחצי, שאני רוצה לזכור אותם כתקופה יפה בחיי. היו לנו בהחלט עליות ומורדות, אבל הפעם זה סופי. כאן אני רוצה להגיד משהו על אהבה. אומרים שהאהבה היא תמיד מנצחת, ואני בהחלט חושב שזה נכון, אבל אהבה גם יכולה להסתיים. אומרים, אני אמרתי תמיד שבת הזוג שלי היא מתנת אל, אבל אלוהים יכול גם לקבל בחזרה, הוא יכול לדרוש, הוא יכול לקחת את המתנה שנתן לי, וכנ"ל כלפיה. וזה מה שקרה. מה שנותר הוא שחשוב לזכור את הדברים הטובים, לא להעלות על דל שפתנו שום מילה רעה, הרי לא היינו מזוכיסטים וגם לא סדיסטים. אהבנו, נהננו, וכך זה צריך להיזכר. אני מאחל לבת הזוג שלי, האקסית עכשיו, שתמצא לה את איש חלומותיה, ואני מאחל לעצמי שימצא את האחת, את אותה אחת שתדע להכיל את האהבה שאני אתן לה, ושתדע לתת לי גם אהבה, ושאוכל לחיות איתה יד ביד שלושה גלגולים. כן, למה לא? מגיע לנו. אני אכתוב פוסט מחר ואטמיע את הסרטון הזה בפוסט על האחת שאני מחפש, על עצמי, על כל מה שנאמר עליי וכל מה שאמרתי על עצמי, כך שזה יהיה בשל למי שתרצה להיפגש איתי לדייט, לקבל הרבה מאוד מידע טרם פגישתנו. בהצלחה לך רינה.